עכשיו, למה נהנית על הפיגוע שירה בירושלים רק לפני כמה שעות? והמעניין ביותר, שחיפשנו פיגוע וטרור בירושלים, אז הופיע, כאן רואים בעצם פיגוע, טרור, וזה הופיע בירושלים, והפילי פלאים זה יצא ממש ה-ת-ש-ע-ה. גם מעניין שממש בשנה השביעית, כן, שנת השביעית, שנת השביעית השנה הזאת, דרך אגב, פה כשקוראים את הפסוקים, אז זה פסוסים של כללה, שהיא באה בגלל שלא שבתם, שבתכם, שבת להשם, כלומר, זה עונש של שמירת שמיטה. יכול להיות מה שמעניין מאוד זה שמינימלי בתורה יוצא אפילו החודש, שזה מר חשבן, ידוע שמר חשבן, אחד הרמזים זה חשבן חודש של מהירות, גם ידוע שחשבן גימטיה השטן, יחד עם זה ממש מרמז לנו שהחבלה הזאת, החבלה הזאת הייתה מחמאס, ואנחנו מאמינים ששורש הצעות לישראל מחמאס הוא גם בסמאל, כן? הסברנו שחמאס מוכר מחט מהם, סמך א' ל' חמאס שזה הסמאל, כן? אותיות סמך מהם של החמאס, א' ואחרי זה החט. אבל מה שמעניין מאוד גם שבטבלה הזאת מוצאים משהו מעניין, מזל הקרב. ידוע שרבינו בחיים מביא שמזל הקרב זה המזל של ישמעאל, לצערנו, אולי זו הסיבה שהם פועלים. או גם הופיע פה המלאק, חבלה כמובן, טרור בעברית, וכפי שאמרנו, המיקום מאוד מעניין, בשנה השביעית, שגם ריבה למשיח, ידוע, ואולי מה שאנחנו עוברים עכשיו זה חבלי משיח, חבלי המשיח, השנה השביעית, התפשיני, שנה ראויה, למשיח, אם דברים מעניינים, אקטואליים, לימים האלה, אפילו לשעות האלה.